רגע, שנייה. היוטיוב, מה קורה? כאן טוסט ובוער. וניב, מה, שכחתם אותי? את 144 בשיר די מסריח. תשים להם רגע את השיר שישמעו. נשים לכם הצצה. שים מההתחלה. לא, רגע. מה זה? מה עשית? שיר לא נכון, סליחה. הנה. זה. רגע. בתוך השכונה שלנו אנחנו החוק, יאללה, ג'ינג'י! מרחוק. תסתכלו. ואם יש בעיות או שיש בלאגן, ג'ינג'י כבר יהיה שם. איך ג'ינג'ים מסריחים בגשם, ג'ינג'ים מתכווצים בשמש, ג'ינג'ים זוהרים בחושך גם. ג'ינג'ים אין להם קבא, ג'ינג'ים אין להם אבא, ג'ינג'ים זה לא מבצעים. בקיצור, נראה לי שהבנתי. נכון, זה עם קצת כללות, ובואו נתחיל. מתקשר ל-144. אוקיי, בואו נחייג. מחפשים סוכנות נסיעות, מתכננים חופשה במלון, זקוקים למונית, כל העסקים ונותני השירות עכשיו ב-144 לשירותכם. כן, נכון, זה לקח את עצמם. תתחיל מחדש לשיר. כן. רוצים להזמין פיצה הביתה? מחפשים בית קפה קרוב? מסעדה איטלקית? כל העסקים ונותני השירות עכשיו ב-144 לשירותכם. חכו שנייה. עוד שנייה. חכו דקה וזה יעבוד. אין להם ברירה לענות. הם פשוט כנראה מדברים. יש בעיות או שיש בלאגן, ג'ינג'י כבר יהיה שם. איך ג'ינג'ים מסריחים בגשם, ג'ינג'ים מתכווצים. נראה לי שהבינו. נראה לי שהבינו. בא לכם עוד פעם? טוב, בואו נעשה נעשה עוד פעם. עוד פעם, רק עכשיו עם שיר ערבי. כן, נכון. האמת, בואו עכשיו נעביר את הצילום לטלפון שלי. לא רוצה, לא. נעביר את הצילום לטלפון שלי, ואז נשים את השיר הערבי. אוקיי? טוב. אז שנייה נחזור אליכם, תכף.